קוראים לי יואב, אני יהודי משיחי, אני בן 23 ואני נולדתי בארץ, בחיפה. כשהייתי בן 4, אני והמשפחה שלי עברנו לארצות הברית, גרנו שם 5.5 שנים. אני בא ממשפחה יהודית משיחית, שכמשפחה היינו חוגגים את כל החגים היהודיים, היינו חוגגים קבלת שבת, היינו חוגגים חנוכה, מדליקים נרות, מתחפשים בפורים, עושים סדר בפסח. היה לי זיכרונות מאוד מאוד טובים במשפחה שלי כשהיינו עושים את זה. וכשבגיל 9 חזרנו לארץ, ובגיל 9, כשחזרנו לארץ, אמא שלי היא שמה אותי ואת האחים שלי בבית ספר דתי, כי היא רצתה שאנחנו נקבל חינוך יהודי בסיסי, והיא חשבה שאנחנו לא נקבל את זה בבית ספר חילוני. עכשיו, כילד קטן, תמיד חיפשתי מטרה בחיים שלי. אם זה בגיבורים שלי, שבטלוויזיה, באבא שניסיתי למצוא דמויות לחיקוי, וניסיתי לחקות אותם, וככה עבר כל הילדות שלי כשאני מחפש את הייעוד שלי בעולם הזה. בגיל 15, אמא שלי התחילה לדבר איתי על אמונה בישוע המשיח. כילד קטן גדלתי במשפחה יהודית ומשיחית, והיינו קוראים ביחד בתנ"ך ובברית החדשה. אני אישית כן הכרתי שהוא אכן המשיח שהמובטח לעם ישראל, אבל אף פעם לא חשבתי שאני חייב לקבל החלטה אישית של להאמין בו. אבל החלטתי לנסות, חיפשתי כל כך הרבה, אז למה לא לנסות? אבל הבעיה איתי זה שחשבתי שכדי להיות מאמין בישוע אני חייב לחיות חיים מושלמים. כשנוכחתי לראות שזה לא קורה איתי, שאני כן עושה דברים לא נכונים ואני כן טועה, אז החלטתי להניח את זה בצד ולא לחיות ככה כשזה מיושם בחיים שלי, את האמונה שלי בישוע המשיח. אחרי כמה זמן הייתי מתחרט, ומה שקורה זה הייתי מתפלל אלוהים, מבקש סליחה שאני הנחתי את זה בצד, והייתי מחליט מחדש כן ליישם את האמונה שלי בישוע בחיים שלי. זה תהליך שהמשיך גם בתיכון, זה פגע לי מאוד קשה בלימודים, בתפקוד שלי כתלמיד, בהתנהגות שלי בבית, וזה המשיך גם בחודשיים הראשונים שלי בצבא. אני גייסתי בספטמבר 2005 למשטרה צבאית, שנה אחת שירתתי כשוטר צבאי, שנה שנייה כמפקד ואחר כך סמל מעצר בבית דין צבאי. בנובמבר 2005, בדרך להפתעה שלי ירושלים, באוטובוס ב5:30 בבוקר, אני החלטתי שבאותו רגע אני הולך להתפלל לאלוהים ולהחליט פעם אחת ובאופן רציני שאני מאמין בישוע המשיח ושהחיים שלי יהיו בהתאם. ומה שקרה זה שאני התפללתי לאלוהים, ביקשתי סליחה שהנחתי בצד את האמונה שלי בישוע, ואני החלטתי לקבל החלטה רצינית ולהאמין בו. זה שינה לגמרי את החיים שלי בצבא, בתפקוד שלי בצבא, וגם זה שינה את התפקוד שלי בבית, בהתנהגות שלי. ובצבא נוכחתי לראות איך אלוהים עוזר לי למלא כל תפקיד שנתנו לי, לא משנה כמה קשה זה היה, באופן נכון. בנובמבר 2005 אמא שלי אובחנה עם סרטן בעמוד השדרה, היא עברה ניתוח באותו חודש, ואז ביולי 2006 היא הייתה צריכה לעבור ניתוח שני. באותה תקופה פרצה מלחמת לבנון השנייה. נאמר לי כחייל בן 19 שאמא שלי הולכת למות והיא לא תשרוד את זה, וזה באמצע מלחמה, והיה אי ודאות ואי שקט, וזה היה רגע מאוד מאוד קשה עבורי ועבור המשפחה שלי. אבל בתוך תוכי הרגשתי שלום ושלווה שאני ידעתי שבא מאלוהים. והוא עזר לי לעבור את הזמן המאוד קשה הזה בחיים שלי. אני בן 23 היום, אחרי 2 שהשתחררתי מהצבא. כל יום אני רואה שינוי ביחס שלי לאנשים, בהתנהגות שלי, במחשבות שלי וברגשות שלי ובכוונות שלי, ואני יודע שזה כתוצאה מהשינוי שאלוהים עשה בחיים שלי, מה שהחלטתי להאמין בו באופן רציני. ואני רוצה לאתגר אתכם עכשיו. אנחנו כבני אדם נבראנו כדי להיות במערכת יחסים עם אלוהים. כשזה לא קיים, אנחנו מנסים למלל את זה באושר וביוקרה ובמעמד ובמקצועות ובעבודה, אבל זה אף פעם לא יצליח, כי רק אלוהים יכול למלא את החלק הזה בחיים שלנו, בלב שלנו. תקראו את ספר ישעיה, פרק נ"ג, ותבקשו מאלוהים שיראה לכם מי זה הדמות הזו שמדובר שם עליו. מדובר על משיח ישראל שבא למות עבור החטאים שלנו.